טרק חדש בכיכובו שלא אחר מהקולגה מגולדסטאר, ירון ברלד. הבדיחה הזאת הצליחה הרבה מעל המצופה והפכה ללהיט היסטרי, וחוץ מזה יש לו עוד פרטנר, יניב ביטון, שגם שיתוף הפעולה איתו נותן בראש. אני יכול להגיד שמי שלא מכיר את הסינגל, הוא רק צריך לזכור שזה הולך כמו Everybody going to the party, have a real good time. חובבי מוזיקת הטרנס בכל העולם מכירים את השם סקאזי כבר לא מעט שנים. עכשיו הוא ממציא את עצמו מחדש כחלק מצמד בשם ווריורס, יחד עם המוזיקאי יניב ביטון. זה התחיל מהופעה, נראה לי לפני משהו כמו 10 שנים ביפן שנפגשנו. היה לנו חיבור מצוין, הופענו, נשארנו כזה בקשר, ואז אשר עשה טרק בשם ווריור. ואני עשיתי לו רמיקס, וזה תפס. ואז ככה כל הזמן שיחקנו בפינג פונגים עם מלודיות, ביטים, ופתאום אמרנו, יש לנו פה איזה 2 שירים. משני השירים האלו נוצר שיתוף פעולה שהגיע עד לאוזנם של שדרן הטרנס המוביל בעולם. ארמין ון ביורן פתח את התוכנית טרנס שלו, והוא פתח עם 10 דקות שלנו של מוזיקה של ווריורס. הוא התחיל את התוכנית בזה שהוא אומר, 2 אגדות מוזיקליות מישראל. והיינו פשוט באקסטאזה מזה. האקסטאזה מסתבר הייתה במקום. הוא לא רק פרגן, אלא גם החתים את הצמד בלייבל היוקרתי שלו. בדרך כלל צריך לחכות, שהאנר יקשיב, ושלחנו בום למחרת, סוניק מתקשרים, אומסי, חבר'ה, יש לכם איפי בארמדה. הכי פשוט, פתחו שמפניה. זה הכי פשוט, ולי, בכל הקריירה שלי, כל השנים האלה, בכם לא הייתה לי החתמה כזאת מהירה. אז איפה הצעד הבא בעצם? עוד לא התחלנו, חכה יש לנו ארצות הברית על הראש, יש לנו סטייט אוף טרנסים, יש לנו הרבה דברים להגיע, יש את כל הפסטיבלים שעכשיו מתחילים להיסגר בכל העולם. שמע, 2017 מטורפת, יענו לווריורס. אז נכון, העתיד של הווריורס נראה טוב, אבל גם ההווה של סקאזי עצמו לא רע בכלל, במיוחד בגלל הלהיט הזה. זה לא נכון. זה מצחיק, ניגנתי את הטרק הזה בתאילנד, ניגנתי אותו בארץ, ניגנתי אותו ביפן, לא יאומן, זה עם טקסט בעברית, עם קוקו קוקו. והטרק הזה הוא פשוט הפך להיות אחד הלהיטים הכי גדולים היום במועדונים, וזה מצחיק, כי זה בדיחה, זה התחיל כבדיחה, וזה לא עבר את הטדגי ואת איציק זוהר, הם חשבו שזה לא טוב בשביל הגולדסטאר ויזיון, ומסתבר שזה הלהיט הכי גדול של גולדסטאר יצא. יש איזה גם ריקוד שדרך אגב, אנשים מתחילים לעלות וידאו עם שלהם, עושים את הריקוד הזה, של היונה, ריקוד הברלד. איפה אתה בעוד 5 שנים? אני יכול להגיד לך שבעוד 5 שנים אני עדיין עושה מוזיקה, בעזרת השם אני משפחה, ילד, אולי 2. הכיוון שלי הוא הכיוון הזה בחיים, מאוד מדויק, בלי משחקים. זה הכיוון שלי, וזה יגיע לשם. כמו שישבתי ואמרתי עם יניב ביחד, אנחנו נגיע לפה, אז אני אומר לך עכשיו פה ותיקח את זה במילה מצולמת, אני אגיע לשם.